תושבים, תלמידים, משפחה, יקרים, בוקר טוב. קראנו עכשיו בתורה, ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך. אחד הדברים הבסיסיים מאז בריאת העולם, מאז ההתחלה, שהכל התחיל, שהקדוש ברוך הוא ברא את עולמו, זה שיש אור ויש חושך. יש טוב ויש רע. מטרתנו להאיר. מטרתנו שיהיה יותר אור ופחות חושך. כל מי שנמצא בכל מקום שהוא, מי שמגויס, יאיר את האור באמצעות עברת אש גדולה וכליה של הרשע. מי שבבית, יאיר את האור באמצעות חסד ומעשים טובים ודאגה איש לרעהו. אף אחד לא מאיר את האור באמצעות ריבוי חושך. לא מדברים דברים רעים, לא מפיצים שמועות כוזבות, לא מסייעים לחושך לתפוס מקום בעולמנו. מדברים דיבורים מרוממים, מעודדים אחד את השני. בעזרת השם כולנו ביחד ננצח. עוד כתוב בפרשתנו, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. נעשה אדם, אדם צריך לעשות את עצמו בצלמנו כדמותנו. נכון שנבראנו בצלם אלוקים, אבל אדם צריך לעשות את עצמו בצלם אלוקים. זאת עשייה. אחרת, נמשל כבהמות נדמו. אדם גם יכול להיות בהמה. אנחנו נהיה בצלם אלוקים. אנחנו נרבה בטוב בעולם. אנחנו ננצח. אנחנו נחזק אחד את השני. אנחנו נסייע אחד לשני. אנחנו נדבר דברים טובים. אנחנו ננצח. בוקר טוב לכולם.